טוב, אז ינואר עכשיו, ומעבר לכך שזוהי שנה אזרחית חדשה, זהו חודש שמורים עובדים בו מאוד קשה, הם מכינים תעודות. נכון, אבל מה זה קשור אלינו? קשור, בטח קשור. התעודות אמורות להגיע אלינו הביתה, ומה אז? אני יודעת. אתה מתכוון לאיך מתייחסים לילד ביום קבלת התעודה. נכון, בדיוק כך. אתה יודע, התייחסנו לנושא הזה בעבר, ואמרנו שהילדים הם לא עולם של מספרים, הם הרבה יותר מזה. וזה משפט המפתח שצריך לזכור. צריך להתייחס לתהליך שהילד עובר. ולהוקיר את ההצלחות הקטנות ואת המאמץ. לראות את הדרך ולדעת שיהיו בה עליות ומורדות. עבודה לא פשוטה, משום ששנינו פוגשים מורים שמתקשים לראות תעודה עם ציונים נמוכים. נכון, אבל מה קורה כשיש מקצועות שהילד מתקשה בהם? מקצועות שהילד עושה בהם מאמצים רבים, אך שוב ושוב הוא נכשל בהם. מה אז? הרי ילד זה שיקוף בתעודה. נכון, אז ההורה יצטרך להוקיר את הילד על המאמץ שעשה לאורך המחצית, ולא לראות רק את המספר שכתוב בתעודה. אז בעצם, אנחנו מציעים להורים ולילדים להתבונן יחד בתעודה. זאת תהיה הזדמנות נהדרת לבנות תוכנית עבודה למחצית השנייה. החלק הראשון שלה יהיה קשור לאיך שומרים על הציונים הטובים, שזו עבודה בפני עצמה. והחלק השני שלה יהיה קשור לאיך משפרים את הציונים הנמוכים. ועוד דבר שצריך להתייחס אליו, מה קורה כשיש כמה ילדים בבית, וכל אחד מהם בא עם תעודה שונה, הישגים שונים? חייבים להיות ערניים לזה. מאוד ערניים. ושוב, גם כאן חשוב להתייחס לדרך ולמעמד של כל ילד, ולהוקיר כל אחד מהם על החוזקות שלו. דבר נוסף שאנחנו ממליצים עליו הוא גם לשמור על שקיפות בבית, שכל אחד ידע על השני, במה הוא טוב ובמה הוא פחות טוב. זה נותן איזושהי פרופורציה על דברים, נותן לגיטימציה להודות על כישלון, מאפשר לומר את האמת, ואין דבר יותר נכון מזה בבית. זהו בדיוק. אם כך דיברנו על 3 דברים. להוקיר את המעמד של הילד ולא את המספרים, לא להשוות בין הילדים, ואחרון חביב, להקפיד שתהיה שקיפות בבית וכולם ידעו על החוזקות של כל אחד, אך גם על החולשות. צודק. חשוב להיות מכוונים כך אל הילדים, לאפשר להם להרגיש נוח בבית, להיות כנים, להיות אמיתיים ולשתף. וכל הפעולות האלו נכונות, רלוונטיות ותורמות כאשר אתם שמים את המשפחה שלכם במרכז. אנחנו מזמינים אתכם לשתף, להגיב ולשאול שאלות ממש כאן מתחת לסרטון. בהצלחה.